החדר הכחול מאת ג'ורג' סימנון. הכאבתי לך? לא. אתה כועס עליי? לא. זה היה נכון. ברגע הזה הכל היה נכון, כי הוא חווה את המעמד כחיית פרא, בלי לשאול את עצמו שאלות, בלי לנסות להבין, בלי לחשוש שיום אחד יהיה מה להבין. לא זו בלבד שהכל היה נכון, אלא הכל גם היה ממשי. הוא, החדר, אנדריה הערומה, שרועה על המיטה הסתורה בירחיים פסוקות, טיפת זרע ספוחה בקטם הכהה של ערוותה. האם היה מאושר? כן, היה עונה ללא היסוס, אילו נשאל. כלל לא עלה בדעתו לכעוס על אנדרי, על שנשכה את שפתו. זה היה חלק מהכל, מיתר הדברים. וגם הוא היה עירום, עמד לפני המראה בחדר הרחצה, וטפח קלות על שפתו, במגבת ספוגה במים קרים. אשתך לא תשאל אותך שאלות? אני חושב שלא. היא שואלת אותך לפעמים? למילים לא הייתה כל חשיבות, הם דיברו להנאתם, כמו שמדברים אחרי האהבה. הגוף עוד רגיש, הראש מעט ריק, הגב שלך יפה. אתה אוהב אותי? טוני, אני חושב. הוא התלוצץ, אך בלי לחייך, בגלל שפתו התחתונה, שאותה עדיין ניגב בעזרת האריג עליך. אתה לא בטוח בזה? הוא הסתובב ונהנה להביט בה, להבחין בזרע הזה שהיה שלו, והשתלב בגופה באופן כה אינטימי. תוכל לחיות את כל החיים שלך איתי? המילים לא נקלטו בהכרתו, לא יותר מהמראות או הריחות. איך היה יכול לנחש שאת המעמד הזה יחיה מחדש 10 פעמים, 20 פעם ואפילו יותר? בכל פעם בהלך רוח אחר, בכל פעם מזווית אחרת. אתה יפה, טוני. על זה היא חזרה באוזניו בכל פגישה. תמיד ברגע שנשארה שרועה על המיטה, והוא הילך בחדר, ופשפש בכיס מכנסיו, המוטלים על הכיסא, כדי לקחת את הסיגריות שלו. עדיין יורד לך דם? זה כמעט הפסיק. מה תגיד לה אם היא תשאל אותך? הוא משך בכתפיו, לא הבין שהיא מוטרדת. בשבילו, ברגע הזה, לא הייתה חשיבות לשום דבר. הוא הרגיש טוב, בהרמוניה עם העולם. אגיד לה שנפצעתי מהשמשה הקדמית של הטנדר, למשל, כשבלמתי באופן פתאומי. פעם, אחר הצהריים, בפגישתם השלישית או הרביעית, אחרי שאמרה לו שהוא יפה, הוסיפה אנדרי, אתה כל כך יפה שהייתי רוצה לשכב איתך באמצע כיכר תחנת הרכבת לעיני כולם. הוא צחק, בלי להיות מאוד מופתע. האם לא היה זה משחק? על כל פנים הוא לא ראה בכך זדון. היא הייתה עירומה ושכבה לרוחב המיטה בתנוחה מופקרת. היא עשתה זאת במופגן. בקושי עברה את סף הדלת וכבר השתדלה להיראות מופקרת ככל האפשר. לא פעם, אף כי זה עתה התפשטו, היא מלמלה בתמימות מזויפת שלא ניסתה להסתיר ושהייתה חלק מהמשחק. אני צמאה. אתה לא צמא? לא. תכף תהיה צמא. צלצל לחדרנית ותזמין משקה. עד גיל 33 הוא הכיר כבר נשים רבות. אף אחת מהן לא הנגה אותו כמוה. עונג מלא, חייתי, ללא מחשבות מודחקות של דחייה, כעס או עייפות. להפך, אחרי שעתיים שבהן הפיקו את מרב העונג מגופם, הם נותרו עירומים, העריכו את קרבת הבשרים, והתענגו על ההרמוניה שהושגה לא רק ביניהם, אלא גם עם כל הסובב. באמת תוכל לחיות את כל החיים שלך איתי? בטח. אתה כל כך בטוח? אתה לא פוחד קצת? פוחד ממה? אתה מתאר את הימים שיהיו לנו? בסוף מתרגלים. הוא מלמל בלי לחשוב. למה? לחיות יחד. הוא היה טהור, תמים. רק שעת ההווה נחשבה. זכר רב און, נקבה חמה, שזה עתה באו על סיפוקם. ואם עדיין כאב לו לטוני, היה זה כאב נעים ומענג. הנה באה הרכבת,
לא הוא דיבר, בחוץ דיברו. אך המילים משכו את תשומת ליבו של טוני, שהתקרב מוכנית אל החלון, אל קרן האור שחדרה מבעד לטריסים. האם היה אפשר לראותו מבחוץ? זה לא ידאיג אותו. מבחוץ החדר נראה בוודאי חשוך, והיות שהיו בקומה הראשונה, לא היה ניתן לראות אלא את פלג גופו העליון. כשאני חושבת על כל השנים שבזבזתי בגללך, בגללי? הוא חזר על דבריה בעליזות. מגיל שש הם הלכו יחד לבית הספר. היו צריכים לחכות עד שעברו את שנתם השלושים ונישאו לאחרים. תענה ברצינות, טוני. אם אני אהיה פנויה, האם הוא הקשיר? הרכבת שהמבנה הלבן של התחנה הסתירה נעצרה. הנוסעים החלו לצאת בפתח שמימין. שם עמד פקיד במדים ואסף את הכרטיסים. גם אתה תשתחרר? לפני שהקטר יצא מהתחנה, הוא צפר כה חזק עד שטוני לא שמע שום דבר אחר. מה אמרת? אני שואלת אותך אם במצב כזה. הוא יפנה את דודיתו לעבר הכחול של החדר, אל הלובן של המיטה ושל גופה של אנדרה, אבל דמות, בגבול שדה הראייה שלו, גרמה לו להביט שוב החוצה. בין צלליות אלמוניות של גברים ונשים, תינוק בזרועות אמו, ילדה מובלת בידה, הוא ראה פנים מוכרות. בעלך!